אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך, כאשר בשמיים כן בארץ. תן לנו היום לחם חוקנו, וסלח לנו את חובותינו, כאשר סולחים גם אנחנו לחייבינו. ואל תביאנו לידי ניסיון, כי אם חלצנו מן הרע. כי לך הממלכה, והגבורה והתפארת לעולמי עולמים. Amém. Cansado da inconstância espiritual? Quer se fortalecer de verdade? Acesse o e-book O Mapa da Fé na descrição. Que Deus te abençoe.